קופצת במות נורווגית, בת 17, מצליחה לשבור את הרשת בימים האחרונים, ואף אחד לא יודע במי מדובר. אז נעשה לכם סדר. מדובר באמבלה מטילדה ניירבה, בת 17, שהתחרתה לפני כשבועיים באליפות אירופה לנוער וזכתה במדליית הכסף. כנראה שהביצוע שלה וגם החזות המרשימה גרמו לסרטון להתפוצץ ברשתות. אבל אנשים עוד לא קישרו את הפרצוף לשם, ולכן האינסטגרם שלה עומד בסך הכל על 17,000 עוקבים כרגע. האתלטית הנורווגית הספיקה כבר לעבור 4 מטרים ו-15 סנטימטרים ולזכות כאמור במדליית הכסף באליפות אירופה לנוער, ועם ביצועים כאלו ומראה של דוגמנית, העתיד נראה ורוד. אגב, באותה תחרות, במקצה הגברים, בקפיצה במות, גם לנו הייתה נציגות, ניקיטה מירקין זכה במדליית הכסף עם גובה של 5 מטרים.